תודה רבה. אני מאוד מאוד מתרגש. מבחינה מוזיקלית זה השיא שלי. כל הזמן חלמתי להופיע במקום. אבא, אמא, פה? יהיה מה שיהיה, אני עוד אשנה, אני אקשיב מכות עוד גזרה לא ישנו את מהותי, כן.
עכשיו רוצה להקדיש את השיר הזה לכל האימהות כאן, במיוחד לאימא שלי. הזמר הבא הוא זמר מאוד מאוד צעיר ומוכשר. בעצם אתם יודעים מה? כל הזמרים שישירו איתי כאן היום, הם כולם מוכשרים וכולם טובים, אז ככה שאני לא צריך להגיד את זה כל הזמן. השיר הבא נקרא אימא, ואני רוצה להזמין את יוסי אזולאי.